אנחנו עושים מאמץ אדיר, ואני אעזור לך באופן אישי, אבל לא רק לך. קודם כל לעזור בכל מה שניתן, יד רחבה, והכי חשוב אמרת את זה, לקצץ בבירוקרטיה, יד מהירה, כדי שנחזור לבנות כאן לתפארת. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אני רואה את ראשי הערים שלנו, אני רואה את התושבים שלנו, את האזרחים שלנו, באמת לתפארת מדינת ישראל. מדהימה. ואני פשוט גאה באזרחים שלנו, בעם שלנו. אנחנו עושים מאמץ אדיר, ואני אעזור לך באופן אישי, אבל לא רק לך. קודם כל לעזור בכל מה שניתן, יד רחבה, והכי חשוב אמרת את זה, לקצץ בבירוקרטיה, יד מהירה, כדי שנחזור לבנות כאן לתפארת. אבל אני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אני רואה את ראשי הערים שלנו, אני רואה את התושבים שלנו, את האזרחים שלנו, באמת לתפארת מדינת ישראל. מדהימה. ואני פשוט גאה באזרחים שלנו, בעם שלנו. Gracias.